טוב, אז מור לחברים, כאן דה כהן, והפעם החלטתי שאני הולך לצפות בסרטונים שלי מהעונות הראשונות של פורטנייט. אז מי שלא מכיר אותי מפעם, אתם בטח לא יודעים שהייתי עושה סרטונים של קטעים מהשבוע, לקט של איילייטים מכל השבוע שהיה לי, ובעצם העליתי על זה סרטון עם עריכה לא מי יודע מה. אז רציתי להגיד לכם תודה, אבל תודה ענקית על 10,000 תומכים בהכנות. חברים, אתם עדיין לא תומכים בי, זה הקוד שלי, טיסי, אני ממש שמח שתשים אותו. תודה רבה לכולם. וחבר'ה, אני יודע שרובכם חיכיתם לחלק הזה, וכן, הגיע הזמן לפתוח לכם הגרלה על המשתמש טייס. אז מי שלא יודע, אני העליתי סרטון לפני כמה ימים שבעצם קניתי משתמש רנדומלי וקיבלתי משתמש טייס עם פיגל של טייס ב$2. זה הזוי, אני עדיין לא מעכל לזה. אבל בסרטון ההוא הגענו ל-10,000 לייקים, מה שאומר שהמשתמש הזה הולך ללכת לאחד מכם. כל מה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס לקישור כאן למטה בתיאור, קישור להגרלה על משתמש טייס והפיגל של הטייס. כל מה שאתם תצטרכו לעשות זה להירשם לערוץ עם פעמון, לתת להגיע סרטון לעקוב חי באינסטגרם, וכמובן לשים את הקוד TC בחנות. וחברים, אוהב אתכם המון, תודה רבה לכל, ובואו נתחיל בסרטון. אז חבר'ה, אני כרגע נמצא בתוך הסרטון, קטעים מהשבוע, חלק אחד, ואני חושב שהגיע הזמן לראות את זה. העליתי 3 חלקים של קטעים מהשבוע, בוא נתחיל מהראשון. אוקיי, אז הסרטון הראשון מתחיל, בוא נראה. וואו, אוקיי, ככה הוא מתחיל. אוקיי, אני מכוון פה עם סנייפר מישהו, זה כאילו אשכרה איילייטים של פעם. תסתכלו, יש לי פעם בפור, באיזה עונה זה? מישהו יודע באיזה עונה זה? אוקיי, רגע, מה קרה פה עכשיו? רגע, אני רוצה להבין מה קרה פה. תראו לראות רגע מה קרה פה. אוקיי, הרגו אותי עם שוטגן ובעצם צלפתי הבן אדם מולי. אוקיי, זה לא שמתי לב לזה. וואו, זה היה איילייטים טובים. פעם שלא ידעתי שהייתי שחקן טוב בעברי, ובאמת הייתי אחד השחקנים, אז בואו פשוט נהנה מהאיילייטים. זה הסרטון הראשון שהעליתי ליוטיוב אי פעם. אוקיי, בואו נראה. וואו, תראו איזה נגר. מה, אשכרה הרגתי אותם את שתיהם עם רימון. דאבל שוטגן, אני לא מאמין. היה דאבל פעם באותה תקופה. באיזה עונה זה? אין לי מושג איזה עונה זה. אם למישהו יש מושג, אני מאוד אשמח אם תכתבו לי זה כאן למטה בתגובות. אני אסמן לב לכולכם, אבל באיזה עונה זה? אוקיי, בואו נראה. מה שלנו כאן? אוקיי, נונסקופ. וואי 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 וואי, איזה הריות, תסתכלו על הקילים, כאילו, על איך זה נראה, איזה הזוי זה. וואי, נראה לי זה המוד של ה-RPG, יואו, איך אהבתי את המוד הזה. אוקיי, הנה רבולבר. אוקיי, פגעתי בו. מה? בואי, לפעם הייתי שחקן טוב. אוקיי, פעם באמת הייתי שחקן טוב, אני בשוק. פעם הייתי שחקן טוב, עוד דאבל שוטגן, תעשה דאבל שוטגן, טוב אתה דה כהן. אוקיי? RPG להם, הורדתי לך לנוק. אוקיי, עוד RPG, טוב דה כהן. טיים נוק, טוב דה כהן. ובום, מה שקרה, הגתי 4, וואו. תקשיבו שהמוד של RPG זה היה מאוד אחד הכיפים, אני כל כך אהבתי אותו, שיחקתי בו מלא. בואנה, תקשיבו, אני מביא פה ביצועים, 4 הריגות, 5 הריגות כל משחק, כאילו, באותה תקופה אני חושב שזה היה די סביר נראה לי. איך שהמשחק נראה, וואו, הייתי משלם מלא כסף בשביל לחזור לאותה תקופה, איזה כיף זה היה. בואו נראה, וואו. אז כבר הכנסתי את RPG בפנים. מי זוכר את RPG הזה בכלל? אתם הייתם משחקים באותה תקופה של RPG הזה? אוקיי, בוא נראה. או! מה זה, זה האגלנצ'ר? איזה חזק! אני לא מאמין לכם. או, אוקיי, אוקיי, אוקיי. הנה אני. או, אחד נוק. טוב דה כהן. קפוץ עליו. טוב דה כהן! טוב חבר'ה, אני חד משמעית יכול להגיד לכם שפעם הייתי כאילו די סבבה נראה לי לאותה תקופה, אבל פשוט נשארתי באותה רמה, לא השתפרתי כאילו, אני חושב. ואנשים השתפרו אז כאילו, היום אני עכשיו נגר. בואו נראה, אוקיי, אוקיי. ודקון עם הביצועים. וואו, וואו, מגיע לייק על הביצועים. אני חושב שמגיע לייק על ביצועים. אוקיי, בואו נראה זה. אשכרה, תסתכלו על הפאמפים, איך הם מסודרים, דאבל פאמפ. וואו, איזה צליפה. לרמות הגבוהות, אוקיי, בואו נראה. תראו אותו שם. טוב דקון. היידה. אוקיי. אני עכשיו מכוון כאילו עם ה-RPG, מה? על מי אני יורה? אני כאילו, אני באמת לא זוכר את זה, אוקיי? אני בקלן, פעם הייתי בתוך קלני, ואיך אני זוכר את זה? היה לי גם קלן פעם, אני לא יודע אם אתם יודעים, קראו לו קראון, משהו הזוי. או, מה? הורדתי מישהו לנוק. הורדתי מישהו לנוק 173 מטר עם RPG. אוקיי, אני יורה להם עוד RPG, תסתכלו על האמו של RPG. פעם יכלת להיות עם אינסוף אמו ל-RPG, היה לי 33, תראו איזה... וואו, אשכרתי את שתיים RPG, תראו מאיזה מרחקים, מ-113 מטר. בואנה, אני מביא פה ביצועים חד משמעית. אוקיי, דקו, אני עם הסנייפר. תן לו! תן לו! טוב! איזה נוק! אוקיי, האם יש פה עוד נוק? יש פה עוד נוק? לא. אוקיי, המהלך הזה מתחיל די משעמם. וואי, תסתכלו על הטילטד של פעם, אימא'לה, יואו, איזה כיף זה לראות את זה. מה? קרוסבואו! אני בשוק! בואנה, איזה מגניב זה היה. אוקיי, בוא נראה עכשיו. נו, דאבל פאמפ, יש לך דאבל פאמפ, תעשה דאבל פאמפ. עידן, מה אתה עושה? עידן לא להיות בוט? אוף! איזה סתירה? איזה 213 לראש, עוד שנייה הוצאתי לו את הראש מהמקום. אין לי מושג באיזה עונה זאת, אני כאילו לא זוכר באיזה עונה העיפו את הדאבל פאמפ, אבל אשכרה אני משתמש בדאבל פאמפ. וואו, איזה סנייפ. פעם כולם היו כאילו בוטים לגמרי, פשוט היו עומדים במקום ולא זזים. באמת, ככה היו משחקים פעם, לא בונים. היו כולם בבוקסים. הנה טראפים אשכרה, וואו, איזה RPG. רגע, יש פה עוד בן אדם? אוקיי, הייתי בטוח הרגתי אותו. וואי, סתכלו איך הייתי פעם מסדר את הבניות, איזה הזוי זה. הייתי בונה עם F? מה? אוקיי, מה זה עכשיו?
מה זה עכשיו? או אני זוכר את המהלך הזה. וואו, תסתכלו טוב, תהיו מרוכזים, תהיו מרוכזים, אני אראה לכם איזה שוב. תסתכלו! אשכרה, הבאתי, תבינו את זה, רגע, רגע, אני לא חושב שהבנתם, בואו נסתכל על זה שוב, תראו. אוקיי, טופ 2, אני אחד על אחד, אין לי מושג מה לעשות, אז אונס חוסמתי, ופשוט החלטתי לקפוץ למטה ולהתאבד במקום לבנות, ואשכרה ניצחתי את זה. הבן אדם אשכרה פשוט מת, ואני ניצחתי את זה, כי תסתכלו, תסתכלו, זה הבדל של כמה שניות, אני לא יודע למה בניתי, היה לי מלא בניות, פשוט התאבדתי, ואשכרה הצלחתי לנצח. זה היה זוי, כאילו זה היה וואו, זה היה וואו. אתם מבינים כמה שמחתי באותו רגע. ויש לנו פה אוטרו בשקל וחצי, איזה קטלני. אז חברים, בואו נעבור לאיילייט הבא שלי, של בעצם קטעים מהשבוע, חלק 2. בואו נראה איך זה היה. אוקיי, בואו נראה איך זה מתחיל. וואו, זה עונות הראשון, אני חושב שזה עונה 4. אוקיי, דיגל? היי דיגל, נתן לו ביצועים. זה אני חושב היה עם עריכה טובה. איזה סתירה לראש. זה נראה לי כבר הרמתי רמה בעריכות. או שזה בסרטון האחרון. אוקיי, בואו נראה את הסנייפ. טוב, כבר אפשר לראות שהקטעים הם יותר יפים, אני חושב, סנייפ 222 מטר זה די נחמד. בוא נראה עם הדיגל, תן פה ביצוע עם הדיגל, טוב דה כהן, טוב תן לו סטירה עם הדיגל. בוא נה, פעם הייתי מלך הדיגלים, כאילו פעם הייתי וואו בדיגל, באמת פעם הייתי וואו. גם רמת משחק שלי פעם הייתה ממש טובה. וואי, את הקטע הזה אני זוכר, תסתכלו על זה. ראיתם? עד יש כאן, שימו לב, אני לא הבנתי, אני לא יודע אם הבנתם. תסתכלו, אני מכוון על בן אדם עם סנייפר, על הבן אדם שם שמכוון עליי, כיוונתי עליו, אוקיי? קיבלתי נוק מחבר שלו, והורדתי אותו לנוק, הורדתי את חבר שלו לנוק. תסתכלו, בזמן שאני בנוק הורדתי מישהו לנוק. ראיתם איזה עזוי זה? וואו, פעם הייתי באמת רמה. אוקיי, בואו נראה מה עכשיו. דה כהן יתן ביצועים. גרנייד לנצ'ר, תן להם בגרנייד, תן להם גרנייד לנצ'ר. טוב דה כהן, טוב דה כהן. היידה, וואו, איזה ביצוע. אוקיי, בואו נראה את הסנייפ עכשיו. וואו, אני אהבתי. תמיד היה פה סנייפ די יפה. אני חושב שזה עונה 4, עונה 3, אני לא בדיוק זוכר. אוקיי, בואו נראה מה עכשיו. וואו, אני לא רואה כלום. מה? אשכרה הרגתי מישהו. אוקיי, תקשיבו, אני חושב שאפשר לעשות אתגר, נסו להגיד וואו מהסרטונים של דה כהן מפעם, מהקטעים של דה כהן, מהקטעים מהשבוע, זה הזוי. אוקיי, זה סנייפ רגיל בעצם, אין בו משהו מיוחד, לא יודע אם הכנסתי איזה לייט. דאבל פאמפ. וואי, איזה כאילו פאמפ היה זריקה לדאבל פאמפ, כאילו היית זורק פשוט את הפאמפ וזה היה קטלני. כאילו היית נותן שוט, זה היה מטורף, זה היה נראה אש. כן, מה, אני משחק בטים רמבל נראה לי. וואו, אנטינג רייפל, 220 מטר, זה די יפה. דה כהן עם הסנייפ. איזה סליחה. וואו, זה לא נעים בכלל. טוב, אני חושב שזה מהלך די כאילו רגיל, לעכשיו יחסית. למה אני לא עם דאבל פאמפ? אוקיי, בוא נראה מה עשיתי עכשיו. זהו, כאילו, הורדתי בן אדם RPG לראש, זהו, זה המהלך, כאילו. טעים מהשבוע של דה כהן. פעם הייתי אשכרה, אני רק ככה, אני זוכר איזה, תסתכלו, הכל היה שקוף, תראו איזה יפה זה היה. איזה דאבל פאמפ. טוב, דה כהן. וואו, איזה מטורף זה הדאבל פאמפ. אני לא יכול, איזה כיף זה לראות את זה. איזה מטורף זה. דאבל לוי. דאבל לוי, וואו, קשוח. טוב, דה כהן. אחד נוק. יא, דה כהן, תפגע בו. דה כהן, תפגע בו. דה כהן? נו כהן? טוב! רגע, מה בסוף? מתתי עם RPG והרקתי את שתיהם. וואו, איזה כיף זה לראות דאבל פאמפ. זה כזה מספק, אני לא יודע אם זה מספק אתכם, אבל זה וואו, זה עושה לי את היום כאילו אשכרה. אוקיי, וכאן נגמר הסרטון. חבר'ה, בואו נראה עד כמה אתם ותיקים במשחק פורטנייט. אני רוצה שתכתבו לי כאן למטה בתגובות באיזה עונה יצא הדאבל פאמפ. אם מישהו יודע באיזה עונה יצא הדאבל פאמפ, תכתבו לי זה כאן למטה בתגובות, ובואו נראה עד כמה אתם ותיקים במשחק. אוקיי, אז הגיע הזמן לראות את הקטעים מהשבוע, חלק 3, זה הקטעים מהשבוע האחרון שהעליתי. זה אני זוכר היה עם עריכה ברמה די גבוהה, והיה מאוד מושקע, אז בואו נראה. אוקיי, זה מתחיל טוב, זה מתחיל טוב, היידה דה כהן. וואו, איזה שיר. זה אני זוכר, זה הקטעים מהשבוע ממש טוב, אתם תהנו מזה. Roll up my back, wouldn't let me get high. Keep this money by my side, I had to sacrifice. She says she love me, she don't love me, that's a damn lie. I play these fuck a loss. רגע, מה? מה זה שם לי את הטראפ באמצע החדר? משהו הזוי, אוקיי. בואו נמשיך בסרטון. וואו, איזה מעבר. אוקיי, רבולבר. איזה סתירה. איזה סתירה, טוב דה כהן. אוקיי, דאבל פאמפ. וואו, איזה כיף זה לראות דאבל פאמפ. וואו, באמת איזה כזה כיף לראות את זה. אוקיי, טופ 4, יאדה כהן, תן ביצוע. נראה לי זה היה בקלן וור שעשינו. פעם הייתי בקלן, קראו לו קראון, זה היה קלן שלי, ואשכרה ניצחתי, אוקיי? כן, כן, היה לי קלן פעם, הנה קראון דה כהן. איזה חזק. איזה סנייפ. איזה מעבר. וואו, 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 איך אני מתרגש לראות את זה, איך אני זוכר את זה, כאילו זה היה אתמול. היידה, בוא נראה, רגע, לא ראיתי לו סנייפ, חבר שלו עכשיו, אופה. אופה, דאבל פאמפ, טוב דה כהן. וואו, אשכרה, כל דבר שהיה באותה תקופה בחנות היום נחשב נדיר. זרקתי גרנייד על הגג של, בוא נראה, זה גריסיגרוב אשכרה, זה אשכרה גריסיגרוב, אני בשוק שאני רואה את זה, איזה,
איזה נוסטלגיה, וואו. באותה תקופה הייתי משחק כל היום פורטנייט, כל היום, זה היה כזה כיף. תסתכלו על כולם, תסתכלו. תסתכלו איזה נגרים כולם. אוקיי, בוא נראה עכשיו לסנייפ. וואו, איזה סנייפ. אהבתי, את האמת אהבתי את הסנייפ הזה. אוקיי, טופ 17, אני הריגה אחת. אני בקרב בנייה עם מישהו, פעם בקרב בנייה זה כאילו היה נדיר לעשות כי אף אחד לא רצה לבנות. ואז כבר הפלתי אותו, ואז היא לי עודה בסוף, וואו, איזה גבר אני. תראו, כיוונתי לו לרגליים, ובום, הורדתי לו סנייפ. איזה חזק. איזה מעבר, איזה מעבר, ו... פו. טילטד, טילטד, אני לא מאמין לכם. אשכרה הגגות של טילטד. אתם יודעים מה, עצרו הכל. אני רוצה לעשות לכם אתגר. תכתבו לי כאן למטה בתגובות מאיזה עונה אתם משחקים פורטנייט, ובואו נראה אם הצופים שלי ותיקים כמו שאני ותיק במשחק. אז תכתבו לי כאן למטה בתגובות באיזה עונה אתם ושמה לכם לב. בואו נמשיך. פה זה הסנייפ יפה, אני זוכר את זה. ו... בום! 275 לראש, פוצצתי לו את הראש. נגמר, וואו. זה היה התקף נוסטלגיה. אז כן חברים, זה הסרטון של הפעם, אני מאוד מאוד מקווה שנהנתם. זה היה די התקף נוסטלגיה בשבילי ומאוד נהניתי לראות את הקטעים מהשבוע שלי פעם. זה היה דבר שהייתי עושה אותו די הרבה פעם, וכן, מי שלא יודע, פעם הייתי משחק גם באטל רויאל. אז חברים, קישור להגרלה מטורפת על המשתמש, טייס ועל הפיק שלו נמצא כרגע כאן למטה בתיאור הסרטון. אני מאוד אשמח אם תיכנסו לזה, הגרלה הזאת נטו בשבילכם. אם רוצים להיכנס, תירשמו כמנים לערוץ, תנו לייק לסרטון ותשימו את הקוד שלי, TC בחנות. תודה רבה לכל התומכים החדשים, אוהב אתכם המון, זה לא נורמלי כמות תמיכה שיש בזמן האחרון, אוהב אתכם. ואנחנו נתראה היום בערב, כי אני חושב שהיום בערב יהיה לייב די מטורף, אז עד אז, יאללה ביי! טוב, תקשיבו, הגעתי עם מסקנה ש... את הדבר הזה, אני משאיר אותו, אני לא מוריד אותו. זה הרגל, ואני לא מוריד את זה. חברים, פה לידי יש סרטון די מטורף. יש סרטון די מטורף שאתם חייבים להיכנס אליו, תלחצו עליו, אוקיי? ופה, או פה, יש כפתור של סאב, תירשמו. ומי שיגיע לחלק הזה בסרטון, שיכתוב לי כאן למטה בתגובות, #banana. כל מי שיעשה זה, אני אסמן לו לב, בוא נראה מי צפה באמת עד הסוף. יאללה ביי, אוהב אתכם.